אחד מסיפורי האהבה הגדולים ביותר אי פעם, היפהפייה והיחפן. תראו מי כאן, יש לו חברה. סיפור בלתי נשכח על אהבה מביכה ראשונה. סיפורה של ליידי שאהבה את החיים הטובים. כשליידי איתנו, החיים ממש מושלמים. ושל היחפן שגנב את ליבה. עכשיו כל המשפחה יכולה להנות מהשירים. מהקסם, פקחי את עינייך ותראי כמה נפלאים הם חיי כלב. ומכל הזיכרונות של יצירת המופת האלמותית הזאת. להשיג עכשיו בקלטות וידאו. איזה כלב. הסרט הקלאסי של וולט דיסני, היפהפייה והיחפן. זה סרט ההרפתקאות המוסיקלי הקסום שאי אפשר לשקוע. אתם עפים! אנחנו עפים! סרטו הקלאסי של וולט דיסני, פיטר פן, עכשיו בקלטות וידאו בליווי פסקול מחודש, שמחזיר לו את הברק המקורי. זה הסיפור המרתק על הילד שלא התבגר מעולם. ועל הרפתקאותיו המעופפות עם ונדי, ג'ון, מייקל, והפייה האהובה על כולם, טינקרבל השובבה. לא יאמן. תראו איך הם גוברים על הטיפוס האכזר והמרושע מכולם. כן, זה קפטן הוק. המריאו למסע ההרפתקאות המופלא של דיסני. נצא לדרך. סרטו הקלאסי של וולט דיסני, פיטר פן, בקלטות וידאו. שתהפוך אותו לגיבור. זה לא יהיה קל. לברון את אומץ הלב שלו. לגבור על ההידרה. ליצור מפלצת. ולהביס את הרעים. בפעם נוספת, הקסם של דיסני מתחיל בלחיצת עכבר. הרקולס, הסיפור המצויר של דיסני על גבי סיבירום בעברית. הקסם, המוזיקה, יצירת המופת, אחד מסרטי האנימציה הגדולים בכל הזמנים של דיסני, עכשיו בווידאו. מה דעתך על זה? סינדרלה. הסיפור האהוב מאז ומתמיד, תוכלו לצפות בו שוב ושוב עם כל בני המשפחה. יאללה, נשף. נשף! גם אותי הזמינו. דמויות נפלאות שתתאהבו בהן מחדש. פייה טובה בעלת כוחות קסם. האחיות החורגות הקנאיות ואין חורגת מרשעת. סינדרלה? חבורת עכברים חמודים וסובבים שכמותם לא פגשתם. ונסיך צעיר ומקסים. שמגלה אהבה אמיתית עם סינדרלה. הקסם שממנו עשויים חלומות. חיו מחדש את הזיכרונות היפים בסרט הקלאסי של דיסני, סינדרלה בווידאו, בתקופה מוגבלת בלבד. אחד הסרטים הקלאסיים המצוירים הגדולים של דיסני, עכשיו בווידאו בפעם הראשונה. לא נורמלי. הצטרפו לכיף עם הדמויות המדליקות והמטריפות ביותר שפגשתם מעודכם. בטח שבוודאי. ביקשו את דוג'ר. לבלב נועז וחזוק. פייגי. טיטו. מה אתה אומר? ג'ורג'ה. חתיכת ספחת. אוי, מתה עליי. ואוליבר. חתלתון? כן, אוכלים. זה אוליבר וחבורתו. קדימה. הסיפור הקלאסי של אוליבר טוויסט בגרסת דיסני. כן. הוא החתלתול היתום שמגיע מסמטאות העוני. אל תדאג חמוד, אני אטפל בך. לבית בשכונה יוקרתית. הוא לא חבוד. אתה יודע מצלחת של מי אתה אוכל? שלי! אוליבר הקטן נקלע לצרה גדולה. הם חטפו את אוליבר! נו כבר, בואו נזוז! ורק דוג'ר וחבריו מסוגלים להציל אותו. דברתי כתורן! הצטרפו עם בני משפחתכם להרפתקאות המרתקות. הורידו ממני תשע, אני נועד! ולכם! ושירו יחד עם כולם את השירים המגניבים בביצועים נפלאים.
הצטרפו לחבורה. ערמת צבים. והוסיפו את הסרט הזה לאוסף דיסני שלכם. אוליבר בחבורתו, עכשיו בווידאו. היי חבר'ה, אם זה יינו, יהיה, אז אני חותם קבע.